היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. הגעתי הביתה בערב וכמובן שאני תמיד עונה לכל השאלות והתגובות אצלי ביוטיוב מתחת לסרטונים, ואתמול קיבלתי שאלה מאוד מעניינת ומאוד חשובה. עניתי לתשובה לאותה כותבת, אבל הרגשתי, למרות כל החפירה שלי, שלא עניתי מספיק, ויש לי מלא מה להגיד. ואז חשבתי, אולי אני אעשה בסטורי באינסטגרם, אולי אני אעשה שידור חי בפייסבוק. ואז אמרתי, לא, עדיף שהסרטון הזה יישאר והוא יהיה ביוטיוב, וכל מי שנתקלת בדבר כזה, מאוד חשוב שתשמע את מה שיש לי להגיד לה. אז אם זה גם מעניין אתכן, מה אנחנו עושות בתחילת הדרך, באמצע הדרך, כשלקוחה מגיעה אלינו לבונת ציפורניים עם הילדים. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. טוב, אני התחלתי לפני בערך 15 שנה, קצת יותר, ומן הסתם בתור בונת ציפורניים חדשה, לקוחות היו מגיעות בעיקר בחופשים עם הילדים. זה טירוף מוחלט. פשוט טירוף, את לא יכולה לשבת רגועה בעבודה שלך, את כל הזמן בלחץ, הילדים הקטנים מאוד קשה להם לשבת שעה עד שאימא תגמור את העבודה. הם מתרוצצים בסלון, אני עבדתי בסלון, לא היה לי חדר מסודר, הם נוגעים בכל דבר, האימא מביאה להם קצת נשנושים, צ'יפס, במבה, כל הידיים על הספות, על המזנון, על השולחן, והלחץ רק הולך וגובר לקראת סוף העבודה. ואתן יודעות שסוף העבודה זה הדבר הכי חשוב, כי שם אנחנו בעצם עורכות את הלק. אפילו אם זה היה לק רגיל, או היום זה לק ג'ל, עדיין היא לא יכולה לזוז. הידיים שלה במכונה עם לק ג'ל, ואם זה לק רגיל, בטח לפני כמה שנים שלא היה לק ג'ל, זה היה קטסטרופלי, כי הלק לא מתייבש מהר, גם אם אני שמה מייבש, אני צריכה לשבת ככה, והיא לא יכולה לעשות שום דבר. וזו שכתבה לי, אני פשוט לא זוכרת את השם, בתגובה מתחת לסרטון, כתבה לי, רחלי, מה אני עושה? יש לי ילדים קטנים. את יודעת מה זה שהילד אומר, אם אני צריך ככה ואם אני צריך ככה. זה עובד לשני הכיוונים. אנחנו לא יכולות לעבוד כשהילדים שלנו מפריעים, לא נעים להגיד את זה, אבל זאת האמת, מפריעים לנו בעבודה, וגם לא נעים לעבוד כשהלקוחה מגיעה עם הילדים. טיפול יופי מהסוג הזה, ובכלל אני חושבת, כל טיפול יופי, את רוצה לשבת, לעשות את העבודה בנחת, ברוגע, הלקוחה מגיעה אליך אחרי יום עבודה, היא רוצה לשבת בכיף שלה, לדבר איתך, זה המון שיחות אינטימיות, זה המון קשרים שנקשרים ביחד. אני גם תמיד אמרתי שלפעמים היא מעבירה כל כך נעימה וכל כך כיף לה אצלך, אז גם אם נגיד נשבר לציפור או נתקלף לה משהו, יצא הקישוט, היא תחזור אלייך, כי היא תמיד תזכור כמה כיף היה אצלך. אבל אם היא תזכור את הילדים שמתרוצצים והיא לא יכולה לנהל איתך שיחה, לפעמים היא רוצה לפרוק משהו והילדים מתרוצצים, זה לא משנה אם זה שלה או שלך, מאוד קשה לקבל את זה. היה חשוב לי להסביר את זה, כי הרבה בנות בתחילת הדרך כל כך רוצות להצליח, והן פשוט מדלגות על הקטע הזה, מדלגות ואומרות, זה יהיה בסדר, אני אעשה לה את העבודה, לא נורא, אז אני אגיד לו שיהיה בשקט, אז אני אקום, אני אתן לו רגע את הבמבה. זה לא עובד ככה. אני זוכרת שבתחילת הדרך שלקוחה הייתה מגיעה אליי עם עבודה כל כך יפה, והייתי תמיד שואלת, למה עזבתם? תמיד עניין אותי למה היא עזבה. לא למה היא עזבה כי היא לא הייתה מרוצה, כי משהו לא היה בסדר. זה לא עניין אותי. עניין אותי לדעת למה היא עזבה את בונת הציפורניים כשאני רואה מולי עבודה מושלמת. צמיחה יפה, לק טוב, שום דבר לא התקלף, הקישוט במקום. איך עוזבים עבודה כזאת? והיו המון סיבות שהן היו אומרות לי. אחת אמרה לי, עזבי, לא יודעת כלום חוץ מחותמות ואבנים. אחת אמרה לי, אם אני מאחרת לחמש דקות זה סוף העולם, היא לא רוצה לקבל אותי. כל אחד בסיפורים שלה, אבל שמעתי, וגם זמן עבודה שהרבה אמרו לי, אני לא יכולה לשבת אצלה שעתיים שלוש אחרי יום עבודה. אבל היו הרבה שסיפרו לי שהם הגיעו לבונות ציפורניים שעבדו בבית, גם אני עבדתי בבית, והילדים שלה היו שם, וכל הזמן הם היו סביבם, וכל הזמן צעקות, או בכי, או בקשות, ואימא. לקוחה גם תחשבו, לקוחה מה היא מרגישה? שתכלס את לא איתה, את לא כזה מרוכזת, כמה שתתאמצי, זה לא אותו דבר, כי אולי את בלחץ את רוצה לסיים את העבודה, כי הילד שלך פוחה, הילד שלך צריך לאכול, הילד שלך צריך להתקלח.
את לא באמת מרוכזת איתה, היא רוצה לשפוך את הלב, היא רוצה לספר לך שכרגע הבוס שלה צעק עליה, שהיא רבה עם בעלה בבוקר, שסגרו לה את חשבון הבנק בבוקר, היא רוצה לשפוך את הלב, זה כמו ספרית, זה כמו קוסמטיקאית, וברגע שאת לא מאפשרת לה את הפרטיות, את האינטימיות, זה פוגע לא רק בקשר שלכם, אלא גם בעבודה שלך זה פוגע. כל תשומת הלב שלך צריכה להיות ללקוחה. ולכן אני מתחילת הדרך ידעתי שאסור לי. עכשיו, למה באמת עשיתי את הסרטון הזה? כי קודם כל רציתי להביא את זה למודעות. למי שלא יודעת, למי ש... זה לא, זה מפריע לה, אבל היא שותקת, כי היא פוחדת לאבד את הלקוחות שמגיעות עם הילדים, שאין להם בייביסיטר, או שהיא לא עובדת, והתינוקות אצלם. אז הן שותקות והן מקבלות את זה. יש הרבה בונות ציפורניים שנמאס להם כבר עם זה. ואני גם מכירה כאלו שפשוט העלו הודעה בפייסבוק וכתבו, אני לא יכולה לעבוד יותר כשאתן מגיעות עם הילדים, תבינו אותי, זה פוגע בעבודה שלי, זה מאחיר את האווירה, אתן יוצאות עצבניות, כי לילדים אין סבלנות. אז אני באמת ממליצה באמת להימנע מזה, להימנע מזה ולא לעשות את זה. אז עכשיו אתן שואלות בעצם, או אותה שואלת שכתבה לי, מה עושים? איך באמת לא מפסידים עבודה ומקבלים את הלקוחה? ואני מדברת על הילדים שלה, לא הילדים שהלקוחה מגיעה איתם. כי זה שני דברים שונים, למרות שבשורה תחתונה שניהם לא ניתנים לעבוד איתם. מה שאני יכולה להגיד לך, העצה שלי זה מה שעשיתי. כמו כל דבר שאני אומרת, מלמדת, נותנת טיפים, מדריכה, זה הכל מניסיון שלי. 15 שנה בתחום, זה די ויותר באמת לצבור את הניסיון ואת הכוח ואת הידע, באמת לעזור בהרבה תחומים, הרבה גוונים פה, שקשורים לעבודה שלנו בתור בונת ציפורניים. אם זה בעבודה, בחומרים, בשיטות עבודה, יחסים מול לקוחות, כל דבר. מה שאני עשיתי, ולי היו תאומים שנולדו, והילד הגדול שלי היה בן 5, תסכימו איתי, זה 3 ילדים קטנים, גם אם אין לכם תאומים ויש הפרשים של שנה ושנתיים, זה אותו דבר, תכל'ס זה אותו דבר. אני לא קיבלתי לקוחות כשהיו לי את הילדים בבית, כשיש לי את הילדים בבית. זה אומר שהיה לי בייביסיטר, ואני הייתי משלמת לה פחות או יותר את הסכום שהייתי מקבל, שהייתי נותנת לבייביסיטר. לא הרווחתי כלום, נכון, אבל הרווחתי לקוחה לתקופת זמן ארוכה יותר. כי מה זה לקוחה? לקוחה זאת המשכורת שלכם. אם את לא תשמרי אותה, לא תביא לקוחות חדשות. שימור לקוחות זה האלף בית בעבודה שלך, ולא משנה איפה את עובדת. כשאת עובדת ונותנת שירות ללקוחות, את צריכה לשמר את הלקוחה. אז כן, השקעתי המון בהתחלה, המון, ולכן בשביל לשמר את אותה לקוחה ושהיא תגיע אליי לשיחה אינטימית, לעבודה אינטימית, בכיף שלנו, בשקט שלנו, הייתי משלמת לבייביסיטר שתיקח לי את הילדים ושאני אשב עם הלקוחה בשקט. את יכולה לעשות פעמיים 3 בשבוע את הדבר הזה. את יכולה להיעזר באמא, חברה, הבן זוג שלך, לא משנה מי, כדי שמישהו יהיה עם הילדים. בעלי היה חוזר בסביבות 5-6 הביתה, הוא היה לוקח את הילדים. אני בשעות הצהריים לא הייתי מקבלת, בשעות הבוקר לא הייתי מקבלת. הכנסתי אותם למעון, קיבלתי לקוחות עד 3:30. ב3:30 הייתי יכולת להביא אותם מהמעון, לא מקבלת לקוחות. הפכתי את השעות העבודה הנורמליות לשעות לילה. ותאמינו לי, אם את עובדת בבית, אין לך מושג כמה לקוחות אוהבות את זה. כי את לא מבזבזת לה יום עבודה, היא לא צריכה לקבוע איתך, ימי שישי שלה פתוחים, לבוא בלילה לסיים עם הציפורניים, ולמחרת, אם היא רצתה סידורים, היא לא צריכה לקחת את הסידור הזה לציפורניים, הכי כיף בעולם. היו לי המון באזור, סוג של שכנות, היו יורדות עם הפיג'אמה, חלק היו באות עם הכוס קפה. אליי, אתם לא מבינות, היינו רואות ויבה, כי אני הייתי בבית, הייתי מכורה לערוץ הזה, ופשוט היינו יושבות רואות ויבה, אני הייתי שומעת יותר, והייתי עובדת איתה בכיף, היא אפילו לא הייתה מרגישה בזמן. כך שיש לך איזשהו כיף בגם לעבוד בבית ולעבוד בנחת שלך, בשקט שלך, כי הלקוחה עסוקה בביבה או בתוכנית טלוויזיה שנמצאת בסלון או בחדר.
ובעלי, כשאני מדברת על בעלי, כשהוא היה חוזר מהעבודה, הוא התגייס שנה ראשונה, כי דיברנו על זה. אם יש לך בן זוג שהוא תומך בך, והוא יודע שבסוף יהיו פירות מכל הדבר הזה שאת משקיעה, את הנשמת הקרביים שלך בעבודה הזאת, אז הוא יתמוך בך. ולכן בעלי היה לוקח את הילדים אחרי צהריים. הוא היה יורד איתם לגינה, הוא היה נוסע איתם לקניון, הוא היה מעסיק אותם. אני הייתי מקבלת בשעות הערב, כשהילדים כבר היו אחרי מקלחת, אחרי ארוחת ערב, ולא עניין אותי גם לשבת עד 2 לפנות בוקר. זאת אומרת, תתאימי את עצמך, את השעות שלך, לשעות של הילדים, שיהיו נוחות, לא בזמן שהם רוצים את תשומת לב שלך, לא בזמן שהם לא מסוגלים לשבת ולראות את אמא עובדת מבלי לגשת אליה. זה לא יעזור. לכן צריך לעשות הפרדה. עסק זה עסק. זה תמיד מצחיק אותי שמישהי פותחת שולחן עבודה, והיא חושבת שזה, מה זה קל? שוכחים לרגע שהשולחן הזה שלנו, זה העסק שלנו, זה עסק. את פותחת עסק. רגע, שנייה. שולחן עבודה, לא יודעת איפה תשימי אותו, על הכביש, זה עסק. והעסק הזה צריך להתנהל בצורה מאוד מקצועית. זה הפנים שלך. ואם לקוחה מגיעה הביתה ורואה את הילדים מתרוצצים, אני אם הייתי לקוחה, לא הייתי אוהבת את זה. הייתי מסתכלת על זה, וגם אם הייתי רואה שהיא עושה מאמצים לקבל אותי ולהתעניין בי ולעשות את מה שאני רוצה, בכל זאת הייתי מרגישה סוג של נטל, סוג של בכוח את מקבלת אותי, לא נעים לי ממך, את נורא נחמדה, אבל אני הולכת לטיפול יופי, אני רוצה לשבת בכיף שלי איתך, אני רוצה עכשיו לשבת רבע שעה איתך ולהחליט איזה קישוט אני עושה. אי אפשר לעשות את זה כשילדים מתרוצצים. ולכן די חפרתי לאותה בחורה מקסימה שכתבה לי, והייתה די נואשת בהודעה שלה, והרגשתי שלא מיציתי. ולכן היה מאוד חשוב לי שסרטון כזה יהיה ביוטיוב לכל מי שבתחילת הדרך, באמצע הדרך. ככה כל מי שבאמצע הדרך, אם אפשר לקרוא לזה אמצע, די נמאס להם מלקוחות שמגיעות עם ילדים והן כבר מתחילות די, להגיד אני לא מקבלת לקוחה שמגיעה עם ילדים, אני לא יכולה לתת עבודה טובה. אבל המצב ההפוך הזה לא נשמע, ולכן חשבתי שכן צריך להשמיע אותו, ולא לקבל, לא לקבל לקוחה כשהילדים הקטנים שלך בבית, גם הם זקוקים לתשומת לב שלך, ועבודה טובה לא יכולה לצאת מזה. אני מאוד מקווה שהייתי ברורה, כי אני מרגישה שקצת נכנסתי לכל דבר, כי לפעמים אני מאבדת ככה את המחשבה ונכנסת יותר מדי לדברים, אבל הייתי מספיק ברורה והבנתם את המסר שיש לי בסרטון הזה, כי המטרה שלי באמת שתצליחו ותתפרנסו בתחום הזה שאתם נכנסתם אליו ואתן אוהבות אותו, ושלא יהיה לכם מכשולים. ילדים גדלים, הכל נגמר בסופו של דבר ואתן מתגברות על הכל. יש לי מלא לקוחות מהבית שקיבלו את הכל והמשיכו איתי, כי תמיד דאגתי כשהן מגיעות גם הבית מסודר. בית עם ילדים קטנים, עם לול וחיתולים ובקבוקים ומוצצים, זה לא נעים להיכנס אליו כשאת באה לטיפול יופי. לא מעניין אותי אם את לוקחת 40 שקל בניית ציפורניים. סתם, נו. דוגמה, אותה לקוחה רצה אלייך בשביל 40 שקל. עדיין אותה לקוחה תרצה להיכנס למקום נעים, אסתטי, מסודר, לא מבולגן, ושבאמת היא תרגיש שהיא מקבלת עבודה, התייחסות, מקצועיות. לכן זה מאוד מאוד חשוב. אז זהו, אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, והצלחתי ככה לתרום, לפתוח את המחשבה, ובאמת להסביר את החשיבות של הדבר הזה, ובאמת אני בטוחה בזה, שאם תלכו בדרך הזאת, אתם תצליחו לשמר את הלקוחות שמגיעות לכן, עם כל הקשיים עם ילדים קטנים בבית, והתמרון של השעות, כי יש גם שעות של כביסה ובישולים ומיליון ואחד דברים, אבל צריך לעשות את זה לפחות בשנה הראשונה שלכן, ואחרי שנה אתם כבר פורצות קדימה, אתם לוקחות איתכן מאגר של לקוחות ואתן יכולות להצליח בתחום. אז תודה שצפיתן ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אוי, לא ראיתי, יש לי עוד. יש לי עוד? לא. כל סרטון עם השיניים שלי, עם האודם. תחילי, אקשן.